שלום לכם, אנחנו בפרק ט"ז בספר בראשית. שרה כבר מבינה שהיא ככל הנראה לא תצליח ללדת לאברהם, והיא מציעה לו, קח את שפחתי, את הגר, אולי ייבנה ממנה, אולי לה ייוולד ילד, ואכן הגר נכנסת להיריון, ומאותו הרגע היא ככל הנראה מדושנת עונג. שרה מרגישה שהגר מתחילה להתרומם יותר מדי, ואומרת לאברהם, מבקשת מאברהם לגרש אותה, ואכן הגר בזמן הריונה מגורשת ונבהלת, אבל קורה לסוג של נס. המפגש הזה של הגר באיזשהו מקום, כשהיא בהיריון גלמודה, בעצם נידחת מן הבית, מביא אותה לחוויה של התגלות. החוויה הזאת של מלאך אלוהים מדבר אליה, ואומר לה, קשה, שובי אל גבירתך, התעני תחת ידיה, והוא מבטיח לה שיהיה לילד, והילד הזה יגדל, ואז היא מתעוררת מתוך החוויה, וקוראת למקום שבו היא חווה את החוויה, באר לחי רואי. כלומר, אני נמצאת באיזושהי באר, שאתה אלוהים רואה אותי. איזו חוויה שאדם נידח, גלמוד, לבד בעולם, פתאום אומר, אני לא לבד, מישהו רואה אותי, מישהו שמע, ולילד הזה יקראו, ישמע אל. זה מדהים, הרעיון הזה בעצם, שיש פה איזשהו רעיון עמוק, שמדבר על גאולה בתוך הבדידות, שבתוך הבדידות כל חיבור שהוא חיבור אל האלוהים, יכול לגאול אותך מתוך הבדידות. כשאתה מחובר למשהו גבוה ממך, אתה לעולם לא בודד באמת. זה גם רעיונות שנכנסו אחר כך חזק מאוד בחסידות. בזמן שדיברת, חשבתי על הפער הזה בין באר, שהיא מקום עמוק בתוך האדמה, שיש בו מים, לבין מי שרואה שנמצא למעלה בשמיים. המים מסמלים בדרך כלל את כל מה שקשור ברגשות. בעולם היוגיאני הם מסמלים רגשות, מסמלים את חיי הנפש, ויש פה איזושהי אמירה מאוד מאוד עמוקה, שאומרת, כשאני נמצאת במקום, במקומות נמוכים, שאני נכנסת למקומות הקשים בנפשי, בוודאי הייתה באיזשהו סוג של דיכאון, כשהיא מגורשת באמת מכל מה שיש לה, בזמן שהיא היריון, שהיא בהיריון, שזה גם ככה מצב רגשי מאוד קשה. כשאני נמצאת בתוך הבאר הזאת, הנמוכה, בתוך מעמקי נפשי, במקומות הנפשיים, אני מפה מהבטן הזאת, מהבאר של הרגשות, יכולה להתחבר למשהו מאוד מאוד גבוה, שיחלץ אותי משם, מהדיכאון הזה.